היום קוראים לי אור עוזיאל, בת 18.5, במקור מנתיבות, מכיניסטית במכינת גל. היום יש לך יד ללטף את ראשך, היום אגרום לך סוף סוף לחייך. טוב, אז יש 5 מעגלים במכינה. הראשון זה ניהוג משותף. אנחנו גם עם 30 מכיניסטים פה בעיר עכו, לאו דווקא בתוך המדרשה, בתוך המכינה. ואנחנו אחראים על הכל, בין אם זה לשלם את החשבונות, ובין אם זה לדאוג לנקות פה. אחדש לך חידוש ואדליק לך מבט. המעגל השני הוא מעגל של תכנים. אבא שלך משהו טעים, אעשה את הכל שיהיה לך נעים. לומדים גם אסלאם, גם מזרחנות, לומדים יהדות, על מנהיגות, לומדים חינוך ופילוסופיה. יש לנו גם את המעגל השלישי שהוא ידיעת הארץ, ובו אנחנו מסיירים בארץ, לומדים אותה דרך הרגליים. יש לנו את המעגל של ההכנה לצבא, שבמעגל הזה אנחנו מתכוננים לצבא גם פיזית, גם מנטלית. אנחנו מתאמנים פעמיים בשבוע, אימונים של אחריי, יש לנו מדריך מאחריי, ויש לנו שיעור של פיקוד והובלה בצבא. במעגל ההתנדבות בקהילה, מתנדבים פעמיים בשבוע במקומות התנדבות קבועים. כל כך הרבה זמן לא דיברנו שנינו. אני אבי, בן 19 מנתניה, מכינת גל. טוב, אני ספיר יפרגן ואני מבאר שבע, והייתי חניכה במכיניסטית במחזור א', פה במכינת גל. אתה מתחיל לדעת את עצמך, דברים שלא ידעת לפני כן, אתה נהיה מודע אליהם. ההחלטה הכי טובה שעשיתי עד עכשיו בחיים שלי. הידע שאני צובר עכשיו במכינה, הוא לא רק יעזור לי בעתיד, הוא עוזר לי גם עכשיו. אם זה ככה בוויכוחים עם החבר'ה בשכונה, על איזה נושא כלשהו. מה שאני באתי במכינה, זה לא דבר שברגע שנניח מפקדים שומעים, היא באה במכינה, בסדר, זה לא זה. למרות שבאתי במכינה, אני צריכה לעבוד קשה ולהוכיח את עצמי כל פעם מחדש, להראות מה אני שווה ומה יש לי בפנים. וזה שבאתי במכינה זה רק עוזר לי להראות את זה, בגלל שבאתי שלא יותר. מקום טוב לאנשים טובים. זה בית שנותן אין ספור הזדמנויות לעשייה, ללמידה, למודעות, להכרה, לעוד כל כך הרבה דברים. קחו את הדגל הזה, קחו את הסמל הזה, תשמרו על החזק. כי מפה לי הסמל, הלכה לי המדינה, ואין לי ארץ אחרת, זה לא שיר. תודה על ההקשבה.